מועדים לשמחה, ואני באמת עובדת על מצוות השמחה, כי גלעד שלי נפל פה קרוב בג'באליה, ובאמת גלעד התקין את עצמו ללמוד תורה, וכל מעשיו היו לשם שמיים. גלעד היה צנחן, חובש פלוגתי, ובסוף גם מינו אותו למפקד, על אף שלא צריך למנות חובש פלוגתי למפקד. הוא נלחם פה בג'באליה, הוא נלחם 7 חודשים בעזה, מדי יום היה קם למלחמה, לכבוש עוד יעדים, לחסל את המחבלים בני העוולה האלה, ובסוף מצא את מותו בדוץ בג'באליה, יחד עם עוד חבריו, עוד 5 חיילים. גלעד בן קרני שומרון, נולד בקרני שומרון, אנחנו 4 דורות בקרני שומרון, נקבר באדמת קרני שומרון, אותה הוא כל כך אהב, ואני רוצה להקריא לכם את הפתק שנמצא, שמצאנו אחר כך בין הדברים של גלעד, ורק לומר שבקרני שומרון בנו מצפה לזכר כל נופלנו האהובים, נהרגו לנו לא מעט חיילים, 10 גיבורים, 10 הרוגי מלכות, וכתבנו על השלט של גלעד, יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה. מדבריו של גלעד בפתק שבו מצאנו, כך הוא כותב, אבא, אמא, משפחה יקרה, אנחנו עומדים כעת בשטחי הכינוס בפאתי הרצועה, בעזרת השם ניכנס הערב להכות באויב ולנקום את נקמתו של עם ישראל. אנחנו חזקים, ובעזרת השם נצליח במשימתנו. אמא, אל תדאגי יותר מדי, הוא מבטיח אני שאשתדל להיזהר. אבא, תהיה חזק ותנצח את המלחמה הפרטית שלך. ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. זכינו, כך גלעד כתב, זכינו, והפעם זה התור שלנו, גלעד. זה היה גלעד. אני רק מבקשת מהעם שלנו, שהוא עם נפלא ועוטף אותנו באהבה רבה, שבני גלעד אריה וכל החיילים הנפלאים שלנו, שכולם, באמת, כולם נפלאים, יהיו ראויים לנו. איזה עם נפלא אנחנו, אנשים נפלאים וחזקים יש בעם ישראל. בואו ונתאמץ לאהוב זה את זה. אנחנו לא שונים זה מזה, אנחנו צריכים להתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוקינו. בואו נלמד מגלעד, שהיה באמת עושה שלום תמיד בין חבריו. בואו נלמד, אנחנו חיים במדינה קטנה, בחדר אחד, בואו נסתדר. השלום בתוכנו, הסדר הזה מצמיח ומעצים. המלחמה האמיתית זו, המלחמה מול יצר הרע שלנו, ממחלוקת והסתה. צריך להסיר חרון אף וכעס, אנא הקדוש ברוך הוא, רחם עלינו כאב על בנינו. גלעד היה תמים באמונתו, חזק וגיבור, משליך את כל יהבו על הקדוש ברוך הוא. אבא של גלעד, שנפטר לצערי 3 חודשים אחרי גלעד, אמר לי בלילה, לאחר שקברנו את גלעד בקרני שומרון, בני אמר כך, גלעד עשה קידוש השם בכל החודשים שנלחם בעזה. גלעד נלחם במערכות ישראל, מלחמת מצווה, לכבוש את ארץ ישראל נגד אויב אכזר. גלעד נלחם, נלחם ומת מות גיבורים על קידוש השם. בני היה מראה לי מפסוקי דזמרה, כמו שהרב קודם אמר, הרופא לשבורי לב ומכבש לעצבותם. מי? מי מכבש? הבן שלי אמר לי, הקדוש ברוך הוא בא בעצמו ומרפא את שבורי הלב. גלעד, בתפילים שחזרו, על התפילים שלו, איתר צמיד, וכך היה כתוב, נשלחתי לחנך דור נאמן ומסור לעמו ולתורתו ולארצו. ואני מסיימת בזה שגלעד אמר למשפחה, הנה עכשיו אני הולך לסיים את המלחמה שלי בעזה כסדיר, ואני עולה ללבנון כמילואימניק. זו הייתה המורשת שלו, ניצחון מוחלט על אויבינו והתיישבות. אני מקווה שאני אזכה להתיישב פה בעזה יחד עם כל שאר המתיישבים בג'באליה, איפה שהבן שלי נפל,
ולעבור ולגור יחד עם משפחתי שם בג'באליה. ואני באמת, המשפט האחרון שלי הוא לגבי החטופים, גלעד, לפני כמה שעות, לפני שהוא נפל, חשף יחד עם בן יעקב מנהרה, הם היו בבית, סרקו אותו לא מעט זמן ולא מצאו כלום, ואז אמרו רגע בוא נראה עוד משהו, ואז בן יעקב הזיז שטיח והייתה בו מנהרה, והמנהרה הזו הובילה למציאת 4 גופות של חטופים, ומשם למנהרה נוספת שנמצאו בה עוד 3 גופות של חטופים. וכמו שאמרו לנו בצבא, אם הם לא היו פותחים את המנהרה הזו, החטופים האלה לא היו שווים לארצם ולא היו נקברים באדמת ארץ ישראל הקדושה. זכיתנו שבננו נלחם, כמו שהוא גם אמר, זו זכות גדולה להילחם למען עם ישראל. זכינו בזה וזכינו לקחת חלק בהשבת פדויי ישראל, בהשבת החטופים לארץ ישראל. תודה ומועדים לשמחה.